שלום לכולם, נמצאת איתכם שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום אנחנו נשאל שאלה כזאת: האם הוא רואה בך סטוץ, קשר זמני, או אישה שתצעד איתו לקשר מחייב, חתונה וילדים? בואו נראה, האם הוא רואה בחסטוץ קשר זמני או אישה שתצעד איתו לקשר מחייב, חתונה וילדים. בואו נבדוק. בהתחלה הוא ראה בך כקשר לא מחייב, לא רציני. מה שקרה בעצם שיש סוף היום לקשר שהוא לא מחייב ולא רציני. כפי הנראה מצביע על נתק, שזה נגמר. הייתה עוד מישהי בתמונה. היום הוא רואה אותך אחרת. הוא כן היה רוצה כיוון חדש, כיוון אחר, אלייך. לקשר שהוא מלא באושר, בסיפוק, באהבה. אתן רואות? גבר ואישה ביחד, ויש שם ילדים משחקים. היום הוא רואה את זה אחרת. בואו נראה מה, אז מה היה בזמן שהוא היה איתך בקשר? היו בו מאבקים פנימיים. הוא נלחם בעצמו, כי הייתה מישהי נוספת. הוא לא היה רק איתך. הוא היה עם עוד בחורה במקביל. הוא שמר אתכן קרוב אליו, והקשר נכשל. קשר איתך נכשל. זה יכול להיות או את דחית אותו, או הוא דחה אותך. אחד מהשתיים. או הוא דחה אותך. יכול להיות מאוד שאת הרגשת שהוא לא רציני, את דחית אותו. שמת לזה סוף, הוצאת אותו מהחיים ודחית אותו. והקשר בעצם הוא נכשל. היום הוא נמצא בחשבון נפש עם עצמו, במחשבות, מכונס בעצמו, חושב מה נכון עשיתי, מה לא נכון עשיתי, והוא מבין שהוא צריך לעבוד, לעבוד כדי להיות איתך, לעבוד קשה על הקשר הזה, שיהיה בעצם איזון. את היית מביאה לחיים שלו איזון, היית מביאה לחיים שלו אהבה, כל דבר טוב כשהוא היה איתך היה קורה לו, הייתה עליו השגחה. הוא מבין היום שהקשר איתך זאת הייתה אהבה, זה קשר חזק אמיתי. הוא חושב לעשות איזשהו צעד, אבל בכיוון חדש, לא כפי שזה היה מקודם. כפי שזה היה מקודם, זה היה פן, כיף,
הייתם ביחד, באינטימיות, הכל סבבה, אבל זה לא היה רציני. הפעם הוא חושב לכיוון רציני, חוץ מזה שהוא מאוד נמשך אלייך, וקשה לו לוותר. הוא חושב איך הוא הולך לעשות את זה עקב המאבקים הפנימיים פה. הוא יודע שהוא צריך לעבוד קשה, אז הוא חושב, הוא מנתח לעצמו את הסיטואציה, איך הוא הולך לעשות את זה, איך הוא הולך לחזור ולהגיד שהוא אוהב, כי את לא תאמיני בו. את לא תאמיני בו כי הוא יחזב אותך, הוא בגד באימון שלך. היית באמת נותנת לו טוב, אור בחיים שלו. הוא ממש חווה שיש איתך שפע, בכל המובנים שפע. בפרנסה, באהבה שהיית נותנת לו. היית מציפה אותו באהבה, מרעיפה עליו אכפתיות ואהבה. זה לא חייב להיות כך, אבל זה גם יכול להיות אנשים ממזלות תאומים. הוא או את שמדובר עליכם, וזה ממש ממש לא חייב להיות כך. היה מתפעל מהנדיבות שלך. את היית נותנת, אבל מקבלת ממנו הרבה פחות. הוא היה מקבל ממך? הוא היה מקבל ממך? אבל את היית מקבלת ממנו הרבה פחות. את היית בקשר הזה רצינית. את סך הכל רצית יציבות. בסיס שהוא רציני, טוב, בטוח, קרקע יציב. הרגשת גם מדי פעם ש... הוא היה מצליח להשתלט על הרגש שלך, וזה היה מאוד מאוד קשה. זה הקשה עלייך. כדי להתחיל משהו חדש, אתם צריכים לסגור את הישן. יש פה סגירות מעגל ממה שהיה מקודם. כדי להתחיל דף חדש, פרק חדש, דף נקי וחלק. היה הרבה עצב, היה שברון לב, היה סבל, כאב, היה שברון לב, את חווית משהו מאוד מאוד קשה, אכזבה מאוד גדולה. היית רוצה שיהיה איזון, אבל אין לך אמון בו, אז את נורא תתלבטי. גם כשתהיה אופציה כזו שהוא יחזור, הוא יסמס לך, הוא ינסה, את נורא תתלבטי. היום הוא רואה אותך כמלכה, אישה מאוד עוצמתית, חזקה, עם יכולות. זאת יכולה להיות אישה ממזל אריה, אבל לא חייב, זה רק כאופציה. הוא היה משלה אותך ולא באמת מקשים את כל ההבטחות שלו. את זו שהיית מקריבה למען הקשר הזה. והכל הרגש בדרך מאוד מוסתרת, לא ברורה, הכל בשאלות. ונמאס לך לחיות במקום שאין ודאות. נמאס לך. את אישה שמכבדת את עצמה, חזקה, עם אנרגיות מדהימות ויכולות מדהימות, שלא צריכה להתפשר וכל הזמן להקריב מעצמה. למען האושר שלה. יש כאן כן הצלחה. זה יכול להיות גם אנשים עם מזלות שור. על מי שמדובר כאן גם כאופציה. גם מזל תלה.
הוא בינתיים חושב איך לגשת, מה לעשות, הוא מתכנן, אבל ההחלטה תהיה אחרייך. את לא רוצה לחזור למקום שהרגשת לא טוב, תלות רגשית בבן אדם, תלות פיזית, אינטימית, מינית, לא בא לך להיות שמה. כשהיית איתו בקשר, את הרגשת שכל העניין הזה, המיני, מאוד מחזיק אותך. התלויה בו, את רואות? זה תלות שמחזיקה, והרגשת שזה לא בריא, שהוא מנהל אותך, ואת תלויה בו. כל העניין שקשור לתאווה, ליצרים, למין. אבל עמוק בלב, עמוק בלב את הרגשת מחסור באהבה. והלכת. הרגשת מחסור בנשמה שלך. העבודה היא שלו להתעורר ולהבין שהוא באמת פספס אישה טובה, בחורה טובה. הוא כן מחזיק עדיין, הוא לא משחרר. אז זאת הייתה הפריסה להיום. בהתחלה הוא כן ראה אותך כסטוץ, אבל עם הזמן הוא הבין שהוא כן רוצה להיות איתך בקשר שהוא של עושר. עושר, קשר יציב, מלא באהבה, וכן אפילו משפחה. השאלה אם את מוכנה לתת לזה צ'אנס כשהוא ייצור איתך קשר. זאת הייתה הפריסה להיום. שיהיו בשורות טובות, סיפוק בלב ושמחה בלב. כל טוב.